אפשר יותר לשתוק, נגמר! יוצאים למלחמה! האויב הכי גדול שיש לאדם, שהוא יגיע לשיא החוכמה, אבל הוא ייפול בגאווה. זה הדבר הכי מסוכן, כי תועבת השם, כל גבה לב. אתה יכול להיות דוקטור, אתה יכול להיות פרופסור, אתה יכול להיות מה שאתה רוצה, זה רק יטיב לך במשכורת, אבל זה לא ישנה אותך אישית, הפוך. יכול להיות שזה ייתן לך להיות יותר בעל גאווה, וממילא המידות שלך יהיו נשחטות יותר. תלמיד חכם שמזלזל במצוות ואין לו יראת שמיים, הרי הוא כקל שבציבור ואין חולקין לו כבוד כלל. מי שיניח תפילין, אבל את התפילין האלה הוא יניח לא בדיוק במקום, והתכוון את כל הכוונות שצריכים להתכוון מהנחת תפילין, לא עשה כלום. כל אלה שאומרים בעיקר הדין מותר, בעיקר הדין יצאת ידי חובה, אלה עמי ארצות צדיקים. איך אתה יכול לפסוח על דקדוק המצווה והיתורה? איך אפשר אחרי שעמלת ויגעת כל כך? כבר אתה יכול להוסיף עוד טיפה בלב, כמו שאומרים. אין לב? אין לב להתחסן עם הקדוש ברוך הוא? העולם הזה נראה נחמד, אנשים מקיימים מצוות, יש להם זקן, יש להם כובע, חליפה, שבת, נרות, חלות, חמין. כיף להיות דתי. אבל זה המסגרת. צריך תוכן, צריך ליצוק לתוך זה הרבה הרבה חוכמה והרבה הרבה יראת שמיים. בשעה שמכניסים אדם לדין, אומרים לו, קבעת עיתים לתורה, פלפלת בחוכמה, הבנת דבר מתוך דבר, אומרים לו, היה יראת שמיים? לא! חבל שלמדת! אם אין לו יראת שמיים, לא זוכה להיכנס לגן עדן.